חמישייה קאמרית של נייט ארק בעיבוד קל שלנו. אה, זה הטן דן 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 דן, נכון? בדיוק זה. יפה, אז אתם כבר לא החמישייה קארט, אתם לא חמישייה כבר, אתם שביעייה, ויש עוד, אבל אנחנו לא מגלים שיש עוד, שאין מקום על הבמה, לא ידענו. אתם מוכנים? בדיוק, בדיוק, אתם מוכנים? אנחנו מוכנים. זהו, נשלח אותך לעסק? מוכנים, בטח. מוכנים, זהו? אוקיי, זה קו הזינוק, 3, 2, 1, טוסו לבמה, תנו להם מחיאות כפיים! שימו לב, שימו לב איזה קפיצה, איזו שעתה מטורפת! Ra-u-ra-ka-ta, ra-ka-ta, ra-ka-ta-ta. Ra-ka-ta, ra-ka-ta, ra-ka-ta-ta. Ro-ko-ko-ko-ko, ro-ko-ko-ko. Ra-ka-ta, ra-ka-ta, ra-ka-ta-ta. Ba-du-ba, ba-du-ba, ba-du-ba. יפה מאוד, יפה מאוד!